גבי לסקי. תודה לך. וזו כרזת יום העצמאות ה-57 של מדינת ישראל. אתם תראו אותה עוד הרבה. יצר אותה עמית יעקובוצקי, בן ה-24, ממכללת פליטן, לעיצוב בחיפה, אחרי שזכה בתחרות מול סטודנטים רבים אחרים במכללות לעיצוב גרפי, תחרות שקיים משרד החינוך. עינת מוקדי זכתה במקום השני בזכות היצירה הזאת. מיד נראה אותה. שלום לך, עינת. שלום. את מהמכללה של עמית, שזכה במקום הראשון, כן. בצוות השופטים שבחר במקום הראשון והשני, לא ידע אפילו שהוא בוחר בשני סטודנטים מאותה המכללה. נכון. ספרי לנו על הכרזה שלך. הכרזה שלי מדברת על קירוב לבבות, באמת. אני מאוד מאוד התחברתי למסר של הכרזה, שבעצם זה גורל אחד ועתיד משותף. בעצם כוללת בתוך הארבעה דורות, ובעצם כל התמונות זה אוסף מאלבום הפרטי שלי בבית. מה, ילדים, סבים, דודים וכן הלאה? כן. נחמד. אם זאת הייתה הכרזה המובילה ביום העצמאות ה-57, בכלל זה היה מאוד נחמד. כן, זה היה מאוד מרגש. קפה זה היה בעיניך ובין התהילה. כן, אבל בסדר. כנראה שמה שהמדינה צריכה זה בכל זאת איזשהו סמל אחד מגבש ויותר מצומצם. אבל עדיין אני אוהבת את הכרזה שלי, אני אוהבת את מה שעשיתי, ואני שמחה שהגעתי גם לכאן, כי בכל זאת להעביר את המסר של אחדות, ושהמסר של הכרזה שלי הוא בעצם האנשים שמחברים את כולנו למדינת ישראל. ובעצם האנשים שהקימו את המדינה, ארבעה דורות כאן מופיעים בכרזה, אנשים שהגיעו בשנות ה-20, היו בפלמ"ח, בהגנה, וזאת בעצם המשפחה שלי. תגידי, ידעתם שאתם מתמודדים לאותה תחרות? בוודאי, זה היה מכרז. וגם הצצתם אחד בעבודות של השני? אני ראיתי את העבודה שלו, ולכן החלטתי ללכת... והלכת על משהו שונה לחלוטין. בכוונה. זאת אומרת, רציתי ללכת לכיוון אחר, וזה מדהים שבאמת באותה מכללה אנחנו רואים שני סטודנטים שמביאים שתי עבודות שונות לגמרי, כי באמת... זה מה שלימדו אותנו, לבטא את עצמנו, ומה שאנחנו מרגישים לעשות. ואת בכלל דיאטנית במקצועי. במקצועי הקודם. אני בעצם עשיתי הסבה והחלטתי. קשר רופף ביותר בין שני המקצועות, צריך לציין. כן. ומה קרה? עברתי כבר. כולם רזו, הכל בסדר. לא. אבל אני עשיתי שינוי. ופתאום גיליתי את היצירתיות שבי, שיש לי הרבה מה להגיד, הרבה מסר להעביר. ואני פורחת עכשיו בקריירה החדשה שלי. תודה לך, עינת, ובהצלחה. תודה לך. נבחרת אירלנד תנחת הלילה בישראל לקראת המשחק המכריע בשבת, מול נבחרת ישראל, רכבת אוויר.